תתקבל לה תפילתנו ותפילותיכם ברצון ובאהבה מן השמיים, אמן כן יהי רצון. כתב בשולחן ערוך בענייני הדקדוקים בליל הסדר, בין יתר הדקדוקים וברשימת הדקדוקים שאדם חס ושלום עלול לא לצאת ידי חובה, זה שתיית ארבע כוסות שלא בהסבה, זה דין ארבע כזתות שלא בהסבה. ולפיכך, כידוע שכל השנה כולה אנחנו לא רגילים לאכול בעשבה ולא רגילים לשתות בעשבה, ואנחנו עלולים מהרגילות לשכוח לעשב, כי אדם לא רגיל בדבר הזה. כותב הרב, כך מביא הרמח"ל, שהוא מעצת היצר הרע לגרום לאדם לשכוח לא לשתות בעשבה, משום שזה דרך חירות ודרך מלכות. ולפי שזה דרך חירות ומלכות, אז מטבע הדברים עשוי אדם לשכוח את מצוות העשבה בליל הסדר, ולכן אם אדם יסב באוויר, לא יצא ידי חובה. לכן חשוב מאוד שאדם ישים לעצמו קרים וקסתות. היום ברוך השם מוכרים קרים וקסתות, וכתוב עליהם הסבה ועוד כהנה וכהנה. זה מזכיר לאדם שלא לשכוח. יש היום ברוך השם ספות, כיסאות, עם ידיות, עם קרית. באוויר, אם אדם יסב, לא יצא ידי חובה. למה אדם יכניס עצמו לבית הספק? לכן חשוב מאוד מצוות הסבה בליל הסדר, שזו יהיה הלכה בשולחן ערוך, בפרט בדין שתיית ארבעה כוסות. דעת מרן, המקדש בכוס הראשונה, צריך לומר לבני ביתו, שבכוס הראשונה אנחנו מקווים לפתור את הכוס השנייה. בכוס השלישית, שהיא ברכת המזון, גם כן מברכים עליה סברי מרנן, צריך להודיע ולהכריז לבני ביתו, שבכוס השלישית אנחנו מקווים לפתור את הכוס הרביעית. אחינו האשכנזים, שיטת הרמה, מברכים על כל כוס וכוס בפני עצמו. ארבעה כוסות, תגיד לכל המשפחה שלא ישכחו. להודיע להם, אם אדם יעשה את ההגדה כמצוות אנשים מלומדה, לא יצא ידי חובה. לכן חשוב מאוד, אומר קדש, תסביר מה זה קדש. אורחץ, קדש, תסביר מה זה קדש. אחר כך אורחץ, נטילת ידיים ולא ברכה, כדין דבר שטיבו לו במשקה. קדש, אוחץ, כרפס, כן? כרפס יש הרבה טעמים, הרבה סודות, למה עושים כרפס, כן? למה אוכלים כרפס? חוץ מהכלל הידוע שכרפס זה ראש התיבות, כלל ראשון בסגור. כתוב 60 ריבו של עם ישראל עבדו בפרך. כרפס זה אותיות פרך סמך. 60 ריבו של עם ישראל, אז בשביל גם כן לבטל את הטעם הזה הידוע והמפורסם של המרור. מרור, לא אוכלים אותו בעשבה. מדוע? כי הוא זכר לעבדות. איך יעלה לדעת לומר לאדם שהיום הוא גביר, תגיד לו, אני זוכר אותך, אתה היית עבד, כן? לכן, לא נהיה להזכיר לאדם את הדברים, את השלילה, את השלילה ואת החיסרון. חשוב שאדם יזכור את הפסוק, וזכרת כי עבד היית במצרים. אבל, משום שהעשבה זה דרך חירות, ולא נהיה שאדם יוכל מרור בעשבה שהוא זכר לעבדות. ממילא גם, יש לנו מנהג יפה שאנחנו נוהגים לזלף טיפות יין על קערה. טוב שהקערה הזאת תהיה קערה מפלסטיק. לקחת, אנחנו מנהגנו לזלף 10 טיפות כנגד 10 מכות, עוד 3 טיפות כנגד דצח עדש מאחר, ועוד 3 טיפות כנגד המרעין משין שיש בעולם, הרי זה 16. מנהגנו לזלף 16 טיפות, כנגד מה שמזכירים בהגדה של פסח, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. והיא זבר החיבור. היא לא קשורה למילה היא, כן? היא עולה גמטריה 16, כן? היא זה השכינה, היא שעמדה לאבותינו. בפרט שאנחנו מזכירים בזה את דם הברית, כן? והערך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. ואת זה אחר כך מנגנו לזרוק, ידוע כותב הרב, שהוא כנגד השם הקדוש יו. יו עולה גמטריה 16. כנגד 16 טיפות שאנחנו נוהגים לזלף בליל הסדר. והוא סופי תיבות של הפסוק, כי מלאכיו יצווה לך. כי מלאכיו יצווה לך. הוא ראשי תיבות וסופי תיבות יחיד ורבים, הלכה כרבים. והוא סופי תיבות גמטריה 16. לומר שזה השמירה שלנו של כל השנה כולה. לכן, זה לא דבר פשוט, כן? זה לא דבר פשוט לבוא לזלף את הטיפות של היין
בליל הסדר, ולפעמים אנשים לא ידעו ולא יבינו, בחשיכה התהלכו. לכן החכם עיניו וראשו ידקדק דק דק בכל הדינים, בכל הפרטים. דעת מרן, צריך להדיח את הכוס הראשון. כתוב שטיפה והדחה. כוס הראשון שוטפים אותו, אחר השטייה שוטפים אותו. ואחר כך מוזגים כוס שני, שצריך להגביע את הקערה, מגביעים את הקערה, שצריך לגלות את הפרוכת, מגלים את הפרוכת, לוקשים מרור, מגביעים אותו, אומרים מרור זה. אנחנו אומרים, בבהילו יצאנו ממצרים. התוניסאים אומרים, אתמול היינו עבדים במצרים. כל אחד יסק עם מנהג אבותיו. אבל החשוב ביותר, לדעת לשמר את המנהגים, לדעת לעמוד דבר דבור על אופניו. לשתות יין, שיהיה יין טוב, שיהיה יין משובח. עיקר המצווה של ליל הסדר, זה דין שתיית ארבעה כוסות. אם אדם מתחיל בירדן, ימשיך בירדן. מתחיל באמריקה, ימשיך באמריקה, כן? לוקח הקצרין, כן? ישתי יין קצרין. אבל לא יעשה את הסדר בקצרה, כן? יעשה הכל בטוב טעם הדעת. לא יערבב. שולח את עצמו לספק של ברכת הטוב והמטיב. זה הפשט. בדין ארבעה כוסות. בתוך הסעודה אין בעיה. אבל שלא ישביח את היין הבא ויכנס לברכת הטוב והמטיב. וכבר אתמול בשיעור הרחבתי את הנקודה ההלכתית הזאת בטוב טעם הדעת ובהרחבה גדולה. נוסף לכך, יש לנו מוציא מצה. מוציא צריך כזית. מצה צריך כזית, שיטת הפוסקים, חשוב לקחת את שתי הכזית, מי שיכול לקחת שני כזיתות במוציא מצה ולאכול אותן ביחד, הרי שזה דקדוק והידור הכי גדול בהלכה. יש להזכיר לציבור שאכילת הכזיתות היא לא רק בעשה בעל צד שמאל, היא גם בשיעור זמן, צריך לקחת סטופר, כן? לדעת מרן, עדיף תוך שיעור זמן של כדי אכילת פרס שהוא 4 דקות. מי שלא יכול 4 דקות, אפשר להקל ב7 דקות. מי שקשה עליו ב7 דקות, אפשר ב9 דקות. אדם שהוא בריא, אני חושב שתוך 4 דקות הוא יכול לאכול שיעור של שתי כזיתות של מוציא מצה. כן? אחר כך יש לנו כורך, עוד כזית אחת בסיבה, גם כן תוך זמן של 4 דקות, אסור להפסיק בדיבור, מי שמדבר לא יצא ידי חובה. שבזמן שאדם אוכל, כן, יש כאלה אנשים אוכלים ומדברים. השם ישמור ויציל, קודם כל זה סכנה. שמי הקדים, קנה לבשת. וזה גם כן אחד מדרכי המלוכה, שהרי המלאכים שהיו מסיבים, הרי ידוע שיש לנו קנה שבו, בשעה שאנחנו מדברים, הקנה נפתח, האוויר נכנס. אם אדם באותו רגע אוכל ומדבר, הוא יכול להיחנק. סכנה. גדולי הרופאים מצאו, שבזמן שאדם אוכל על צד שמאל, כן, הסכנה הזאת היא לא מצויה. ולכן זה דרך מלאכים, כי זה מלכות. אומנם אנחנו לא רגילים בכך, אבל זה דרך מלכות. אדם צריך שהסיבה תהיה לו נוחה. אם אדם יסב ויגיד, איזה סיבה זאת? אז אמרתי, תשאיר אותי כמו שאני. לא יצא דחובה. צריך לשבת בתנוחה כל כך נינוחה, שלא יהיה לך חשק לחזור למצב שבו היית, כן? זה הגדלות, וזה המעלה, וזה הדקדוק, שאדם צריך להשתדל להסב בליל הסדר. נוסף לכך, בזמן שאדם אומר דברי תורה, יגיד כך, שמעתי מפי מורי הרב שיחיה, למה, מה הסיבה? כתוב במשנה, כל האומר דבר בשם אמרו, מביא גאולה לעולם. כתוב, בניסן נגאלנו, ובניסן עתידים להיגאל. אנחנו מזכירים בהגדה, על גאולתנו ועל פדות נפשנו. אז מצד אחד, אתה רוצה גאולה. מצד שני, בניסן נגאלנו. מצד שלישי, בשעה שאתה אומר דברי תורה, בתוך ההגדה של פסח, ואתה אומר, שמעתי מפי מורי הרב כך וכך, או הרב אמר איזה הנהגה מסוימת, אתה אומר את זה מפי רבך, הרי שבעצם כל האומר דבר בשם אמרו, אתה מוסיף גאולה על גאולה, ועיקר העיקרים זה לקרב את הגאולה. לכן חשוב מאוד שאדם יזכיר את תורת החכמים, בזה הוא מקרב את הגאולה עד יותר. יש אדם, שמע חידוש מפי החכם, אבל הוא לא אומר אותו מפי חכם, למה זה לא מכבודו להגיד, שמעתי מפי חכם פלוני אלמוני. רבי מאיר מזוז, יזכר על הטוב, ישלח לו הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה ורפואה. היום עובר איזה טיפול, הקדוש ברוך הוא יתמלא עליו בבריאות, לקיים בנו את חכמי ישראל. יזכר על הטוב, באמת, חוץ מזה שהוא גדול בתורה וענק בתורה, אין דבר שהוא לא מזכיר. אפילו הוא ראה באיזה ספר, ראיתי כך כתוב בספר הזה, שמעתי מפי חכם פלוני אלמוני, כך אמר חכם. ואני אומר לכם, זה תורת אמת הייתה בפיו, ממש. כל דבר ודאי, זה מוסר גדול בשבילנו, שאנשים גדולים כאלה בתורה
אין פעם שפוסחים, אני אומר, בדידי אבא עובדה, כן? בדידי אבא עובדה. שום אחד הייתי אצלו בבית, לא מזמן, לפני איזה שנתיים, ישבנו באיזה עניין מסוים ודיברנו, יצא שנדבר על הפיוט של רבי יצחק אבוחצירא. דיברנו על הפיוט של רבי יצחק אבוחצירא, נשק אהבתו בליבי בוערה. אז אמר לי רבי מאיר מזוז, מה זה נשק אהבתו? כן? נשק לשון נשיקה, הוא אמר, עבדכם אמר, אמרתי לו איזה פירוש אחד מאוד מצא חן בעיניו. ירדתי ממאה, אחרי שהייתי אצל הרב, ירדתי, כן? הייתי בבני ברק. בדרך שהיינו עושים את הדרך שלנו, פתאום סעדיה זכר הטוב שם קול ברמה. קול ברמה, מי היה מדבר? רבי שלמה משה אמר זכר הטוב, עלה לשידור רבי מאיר מזוז. הזכיר אותי במהלך הדרך. תראה איזה פלא עצום. דבר בשם אמור. זה היה בשבילנו מושג גדול מאוד. מושג גדול מאוד לדעת מה זה לקיים בנות גדולי ישראל, איך שהם מדקדקים, דק דק שלא נבדק. אז אני אומר, לפעמים יש אנשים, יש אנשים שאומרים איזה חידוש תורה, לא מכבודם להגיד שמעתי מפי פלוני אלמוני. הוא אומר את החידוש משם עצמו. איך אמרתי בשם הסבא מקלם, הגמרא אומרת בסוף מגילה למדבט, שואלים ודורשים. מה זה השאלה אותי? שואלים ודורשים. כן? יש כאלה אנשים שומעים דרשות, אומרים אותם, לא אמרו איפה אמרו אותם, לא אמרו מפי ש... חשבתי לפרש, מה חשבת לפרש? זה כתוב בספרים, חשבת לפרש? מה זה חשבתי לפרש? חשבתי לבאר, אין בעיה. הכל טוב ויפה, תגיד איפה ראית? איפה ראית, איפה שמעת, מפי שמעת, ועוד כהנה וכהנה. היה אומר הרב, שואלים ודורשים. יש כאלה משאילים את הדרשה, לוקחים את הדרשה בהשאלה, ודורשים אותה. ממי שמענו לא אומרים. אמר פעם אחד מגדולי ישראל, בגלל זה הרבה דרשנים, בסוף הדרשה שלהם אומרים, הוא בא לציון גואל. למה? כי הם לא רצו לקיים כל האומר דבר בשם אמרו, מביא גאולה, אז לפחות בשעה שהם מסיים את הדרשה, אומרים, הוא בא לציון גואל. תראו, גדולי ישראל, תמיד, כך, מרן רבנו עובדיה, היה מציין איזה פוסק אחד, הוא לא היה רק מציין אותו, כך ראיתי לגאון הזה. הגאון הזה, למה תורה, חיבר ספרים, היה גדול בתורה, היה גדול בהלכה, היה גדול בקבלה, כל אחד היה אומר עליו איזה משהו, כן? לא רק להגיד, רבי חיים פלאג'י. מי זה היה רבי חיים פלאג'י? גדול רבני הזמין. מה הוא עשה? כמה ספרים הוא כתב? ומה ידיו רב לו? בהלכה, באגדה. אומר עליו את כל ההיסטוריה שלו. אין גדולי ישראל. נוהגים בענבה, בפשטות, בצניות. עיקר העיקרים. שאדם ילך כל ימי חייב בענבה. כל ימי חייב ילך בפשטות. לכן אני אומר, לדקדק בכל הדקדוקים ההלכתיים בליל הסדר. לעשות הכל בטוב טעם. לא צריך למהר לאוכל. האוכל לא בורח, כן? הזמן בורח. הלילה הקדושה בורחת. יש לנו 64 מצוות בליל הסדר. אין לנו לילה כזאת בכל השנה כולה כמו ליל הסדר. יום הכיפורים חסר לנו 34 ברכות. בשבת חסר לנו 20 ברכות. בליל הסדר יש לנו תוספת 64 ברכות. אגב, זה נקרא ליל הסדר. סדר, כן, הוא ראשי תיבות, סייעתא דשמיא רעבין, כן? יש לנו 64 רצונות. לכן הוא נקרא סדר, סמך זה 60, דלת זה 4, סמך דלת רעבין בליל הסדר עצמו. כמה חשוב, מתחילת ליל הסדר, עד סוף ליל הסדר, אתה מרוויח 64 מצוות. אפילו אנחנו אצלנו, נשותינו הספרדיות, לא מברכות על ההלל כל השנה כולה. לילה אחד בשנה יכולות לברך על ההלל. ליל הסדר. ליל הסדר. איפה אנחנו מברכים עליו? בבית כנסת, בתפילת ערבית. לאחר עמידה בתפילת ערבית של יום טוב, מה אנחנו מברכים? לגמור את ההלל. דעת מרן, מי שמברך לגמור את ההלל, יכוון לפתור את ההלל שהוא קורא בבית בליל הסדר. כי הרי ההלל בבית לא מברכים עליו. והדברים ארוכים, מה שהרצון חושק, הזמן חושק. רבותיי, בלי נדר, אני אתן שיעור בעזרת השם במהלך היום, אני תמצאת את כל ליל הסדר בתמצות, בלי הרבה פוסקים לסבך את הציבור, מקורות ודברים כאלה, אני יודע שזה קצת לפעמים... קצת מכביד על הציבור, בשיעור רגילים אין מה לעשות, צריך לומר תורה בהרחבה, כן? אבל אני תמצאת את כל ליל הסדר, את כל הסימנים ממש, מה שצריך לומר, אני אומר ככה, להקל על הציבור עצמו, שיוכל לקיים את הסדר בטוב טעם ודעת. כמובן, מה שאמרתי בשיעורים, תיקחו אתכם ביחד, אתמול ברוך השם היה שיעור בקידוש השם גדול, ברוך השם ציבור גדול, גם בשיעור של בהלכה,
וגם בין מלכה לרבנו תם, שיעור בהרחבה גדולה, שתבח שמו לעבר, כמה לא הקליטו, כן? זה היה אתמול בשבת, לא הקליטו. צריך להיות איזה פסק הלכה שיקליטו ככה, שיהיה זיכוי הרבים, זכות את הרבים. עיקר העיקרים, זה להביא דבר תורה, דבר השם, לכל אחד ואחד, שידע את המעשה אשר יעשה, ואת הדרך אשר ילך. כל עיקר העיקרים, זה זיכוי הרבים. אין לנו בעולם הזה שום דבר. אין, מיום שחר בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת עמוד של הלכה. ברוך אדוני לעולם. אמן. קדיש על ישראל.